עכשיו, קצת קשה לי להשב את מה שרוצה להגיד. ככה, אז אני רציתי לחזור בתשובה, והלכתי כל מיני... יש לי עוד... עכשיו, מאז שחזרתי מליטא, חזרו שם עוד 10, כבר חוזרי בתשובה. לא יודע אם זה בגלל הקלטות, יכול להיות מגמלי דברים. למדתי ככה שהקדוש ברוך הוא מוריד מישהו לתוך בור, להיו ניצוצות, ואז מחזיר אותו לארץ. עכשיו, אני הולך כל מיני שיעורים, כאילו, אני עובד וגם לומד, עכשיו הפסקתי את הלימודים 3 חודשים כדי ליישב את הראש. ובעצם קשה לי להחליט, זאת אומרת, ראיתי כל כך הרבה מסלולים, אם זה ברסלבים, ואם זה אשכנזים, ספרדים, או חב"ד, יש לי גם דוד חב"ד, וקשה לי להחליט, אני לא יודע, אני יודע שאני רוצה לחזור בתשובה, אבל קשה לי להיכנס איזשהו מסלול, הבחירה הזאת, אמרו לי, תראה למי אתה מתחבר, וזה עמד, אני מתחבר לרב אמני יצחק באינטרנט, אני מתחבר. אבל... לך אין זמן כל יום, אני רוצה, אני באמת רוצה, אני רציתי להיכנס לישיבה, ואבא שלי, ההורים שלי קצת... אז אני רוצה לבשר לך בשורה טובה, שבעזרת השם החלטנו להקים ישיבה לבעלי תשובה, ובקרוב אנחנו מכוונים שזה אכן יתממש. בינתיים שיעורי נונטט זה ההתחלה, התקבצו מזה אני מאמין סך גדול של אנשים שירצו לעבור למצב של למידה קבועה, בוחנים כרגע את האפשרויות, קיבלנו ברכה מהרב שטיינמן להקמת הישיבה, ובעזרת השם ברך, ברגע שיהיה הדבר קיים, אנחנו נודיע על זה בכל אתר ואתר, ואם תרצה להיות תחת ובכפיפה למה שאנחנו סוברים שצריך ללמוד, תוכל להיות חלק מזה. ומה עם כל השם? זאת אומרת... כל מי שרצה מוזמן לבוא. לא, מבחינת מסלול, זאת אומרת חב"ד או... אתה היום מה? אתה ספרדי, אני יודע. אני ספרדי, כן. איזה עדה? בוכרי. בוכרי. אז יש לכם קודם כל שערי ציון. אני מנתניה. בסדר. אם אתה תתחבר, יש יהודי חשוב מאוד שקוראים לו הרב חיימוב. הלל חיימוב. אני אתן לך טלפון שלו, את המנהגים, המסורת, ההלכות, הכל. יכוון אותך, יהודי ירא שמיים, ובעזרת השם יתברך, תעלה על המסילה. אמן. בסדר? רק עוד משהו קטן, אני הורדתי הגיל, רציתי להביא לך אותו. אני אשמח ואני אתן לך בתמורה ציצית. בכיף. בכבוד.